טוב, אז עכשיו באמת הגיע הזמן לדבר על מבנה, אז בשביל זה העליתי את הסרטוט שלי ושל ליאור ממחנה קיץ 2008 של התורן, זה הדרקוסיני שמתלופף מסביב לעץ. עכשיו כמה טיפים שכדאי לדעת לפני שאנחנו מסיימים את ההדרכה, זה. אני תמיד עושה לי איזשהו שטח עבודה בצד עם צורות שאני מכין במהלך העבודה, כדי שאני לא צריך לחזור עליהן עוד פעם. כי מה שקורה במבנים צפופים, למשל כמו פה, זה שהמתומן הזה למשל חוזר על עצמו כמה פעמים במבנה, למעשה 7 פעמים, כדי שאני לא צריך לסרטט אותו 7 פעמים, שזו עבודה שפשוט לא נגמרת, אז אני יכול לסמן את המתומן, איך שעשיתי עכשיו עם העכבר, לחיצה ימנית, לא לחיצה ימנית, קונטרול C במקלדת, שחרור על ידי לחיצה שמאלית של העכבר, קונטרול V, ויש לנו עוד מתומן כזה בדיוק. עוד דבר שכדאי לדעת זה סיבוב צורות. אז איך אני מסובב צורה? אני מסמן אותה, לחיצה ימנית של העכבר, make group, אתם רואים שזאת קבוצה עכשיו, בוחר את הכלי הזה מצד שמאל, שני החצים ההפוכים, rotate, בוחר איזושהי נקודה מעל או מתחת, איך שתרצו, מותח איזשהו ציר, לא באמת משנה לאן, ככה אני יכול לבצע על הציר. אז זהו, זה נחמד. עוד איזשהו טיפ קטן ואחרון בסרטון הבא.